ואז, כשהיא עלתה במעלה הגיהנום, היא חשבה שאהוב ליבה נמצא שם, ולפתע הוא מת כבתול מסכן ללא נשים. ריצ'רד, אתה כתבת את הסיפור הזה, מה? כי כשהיא הסתובבה, היא גם מתה! זה אמור להיות מפחיד? יא בת זונה, סתמי את פאקינג בה! אתה אפילו לא תיארת את מפלצת הגיהנום. הוא את האיש המת. ובכן, יש לו עור ירוק, עיניים של סופר בריטי, ומבטא בריטי. שלום. סמאללה. ספנסר! ספנסר, יא בן זונה, הבנת אותי, המטומטם. מה יש לך? הראש שלי, הביצים שלי. חשבתי שאהבנו אותך. אמי שלחה אותי לכאן. אנחנו עושים חילופי זוגות. לי גם מה?